שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם דבר מאוד פשוט, איך להחליף ניאגרה. הניאגרה הזאת נתקע מהקיר. יש פה מסילות שאנחנו אחרי זה נראה אותן. המסילות האלה נשברו והניאגרה לא בדיוק מחזיקה. אנחנו פשוט רוצים, קנינו בדיוק את אותה ניאגרה אחד לאחד, רוצים להוציא אותה ולשים אחר במקומה. איך אנחנו עושים את זה? דבר ראשון, אנחנו חייבים לסגור פה את הברז של המים של צינור ההזנה, אוקיי? כי אחרת אנחנו, כמובן יהיה לנו פה בריכה, אז נסגור את הברז ניל הזה. נפרק נפתח יותר נכון את האום הזה של צינור ההזנה. יש פה גם כן אום, גם אותו נפתח, ופשוט נוציא את כל הניאגרה, נשים אחת חדשה ונחבר את כל הצינורות מחדש. סגרנו את ברז הניל, רוקנו את המים, ומה שנשאר לנו זה לפתוח פה את צינור ההזנה. בעיקרון פה לא צריך להיות טפלון, יש כאן טפלון כי הייתה נזילה, כי ההברגה של הפלסטיק שיוצא מתוך הניאגרה, או יותר נכון שנכנס לתוך הניאגרה, ההברגה הייתה שחוקה ולכן שמו פה טפלון. כאן בפנים יש אטם, חשוב מאוד שהוא לא ייפול. אוקיי, הנה האטם פה בפנים, נשאיר אותו בפנים. ודבר נוסף, אנחנו צריכים לפתוח את האום הזה. יש פה אטם, הוא לא ייפול, ופשוט להרים את הניאגרה כלפי מעלה. נשאר לנו ביד. אוקיי, אלה המסילות. אלה המסילות של הניאגרה, ואתם רואים שהמסילות נשברו, המסילה הזאת והמסילה הזאת, ולכן הניאגרה כבר לא יושבת פה על התופסנים שלה, וזאת הסיבה שהייתה מתנדנדת. זו הניאגרה החדשה. אתם רואים שיש פה איזה חתיכת פלסטיק ופה יש חתיכת פלסטיק. החלק הזה נכנס פה מתחת, החלק הזה נכנס פה מתחת, ובעצם האסלה נתלית על שני אלה, וכמובן מתיישבת על הצינור. אנחנו נשיב אותה על הצינור. אוקיי, פשוט מתיישבת. אם אנחנו לוחצים אין שום דבר, לא יורדת. שמים את האטם הזה, מעלים חזרה למקום שלו, סוגרים את זה, ומחברים את צינור ההזנה. לא צריך לסגור חזק מדי, נגיעה קטנה וזהו. נפתח את המים, נראה שהכל עובד. אם אנחנו רוצים, אפשר לכוון פה את הגבהים. לא קריטי, מאחר וזאת ניאגרה חדשה, אני ממליץ לכם להשאיר את זה כמו שזה בא מהמפעל. וזהו בעצם. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר להחליף ממש בקלות, תוך דקות, ניאגרה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות. עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים.